היי, שמי יעל מבית ריטי דקס. היום אציג בפניכם את מערכת הישיבה מבית סטיינפול האירופית. סנטה פה מיוצרת בהקפדה על איכות וסטנדרטים גבוהים ונבחרה לאחת ממערכות הישיבה הכי מוצלחות באירופה במאה ה-21. סנטה פה היא החידוש והפיתוח האחרון שלנו בקטגוריית מערכות הישיבה היוקרתיות. בעלת איכות ייצור גבוהה ובעלת עיצוב אלגנטי ונוכחות מרשימה ועוצמתית. 5 חובות נוחות, מקומות אחסון רבים, מנגנון שינוי עומק, מיטה נשלפת במהירות ובקלות, משענת יד ומשענת ראש מתכווננות ועיצוב יוקרתי ואלגנטי. סנטה פה מתאימה את עצמה בדיוק לחלל שלכם, ובעיצוב ייחודי תוכלו לבחור ממגוון מאות סוגים וצבעים של אורות ובדים יוקרתיים. סנטה פה מגיעה עם רגליות שגם אותן תוכלו לעצב על פי בחירתכם, ואף להחליט מה גובהן. אפשר לקבל את מערכת הישיבה בצורה של דו, רש, חטא או פינתית. אין לי ספק שסנטה פה היא הבחירה הנכונה עבורכם. אנחנו מחכים לכם באחד משבעת סניפינו, ואחד מיועצי המכירות שלנו יבחר יחד איתכם את הרכב המערכת המתאים ביותר עבורכם.